שבוע עבר. האמת היא שנורון כבר התחיל לחשוב שהם לא ימצאו את האבן בכלל. במשך כל השבוע הם לא הרגישו שום התקדמות לשום כיוון, אבל נורון לא רצה להגיד לקסטרי או דיה שהוא חושב ככה, כי הוא חשש שהם יחשבו שהוא סתם חסר סבלנות. במשך השבוע הזה החבורה התקדמה בדרכה, ותוך כדי המסע הם התחילו גם להכיר אחד את השני. קסטרי ודיה כבר הכירו זה את זו כמובן, אבל כעת הם למדו להכיר את נורון, והוא למד להכיר אותם. הם עשו כל לילה משמרת שמירה. קסטרי תמיד שמע ראשון, ואחריו נורון ובבוקר דיה. בהתחלה נורון חשב שקסטרי התנדב לשמור ראשון כי הוא נחמד, אבל אחרי כמה משמרות לילה הוא הבין שהמשמרת הכי קלה היא הראשונה. אז אפשר לישון ברצף עד הבוקר, ואפשר לישון שינה טובה. נורון לעומת זאת ישן 2 חצאי לילה, וזה הפך את השינה שלו לקשה. אבל זה לא הפריע לנורון. הוא החליט לראות את זה כאימון על הערנות שלו. בכל בוקר נורון היה מתעורר לבד מוקדם. דיה עוד הייתה ערה בגלל המשמרת שלה, ונורון היה מעיר את קסטרי, ומבקש ממנו שיאמן אותו. נורון תמיד היה עושה עבודות עם איימקס, ובגלל שהיא הייתה מיומנת ממנו בלחימה, לא יצא לו להילחם יותר מדי. עכשיו, כשהוא נפרד ממנה בפעם הראשונה, הוא החליט לשפר את המיומנות שלו. בהתחלה קסטרי לא נראה מאושר מלהתעורר מוקדם ולאמן את נורון, אבל כל יום, ברגע שהם התחילו להתאמן, הוא לא הפסיק לחייך, והיה נראה שהוא נהנה. את שעות הבוקר שהם ניצלו כדי להתאמן, דיה, שעדיין לא הייתה אישה של בוקר, ניצלה כדי לישון ולהשלים שעות שינה. זה היה ביום השמיני למסע שלהם, שנורון קרס ואיבד את ההכרה. הם היו כעת באזור מדברי. לפני שהם נכנסו לאזור המדברי, הם קנו כובעים רחבי שוליים להגנה מהשמש, והרבה מים להגנה מתייבשות. אבל הם גילו מהר שהמדבר היה גדול יותר ממה שחשבו, והם התחילו להרגיש שהמים שלהם נגמרים יותר מדי מהר. אחרי כמה שעות הליכה במדבר, נורון נפל על ברכיו והרגיש שהראייה שלו מתחילה להיות מעורפלת. נורון, קרא קסטרי וקרא בערך לידו. אתה בסדר? מה קרה? שאלה דיה, שהלכה בראש, והיא נעצרה והסתובבה לעברם. חייב, מים, מלמל נורון, בכוחות אחרונים, נפל על החול ואיבד את ההכרה. מה מצב המים שלך? שאל קסטרי. נשארו לי ממש קצת, אמרה, ואתה? ריקה. הבאתי לנורון מקודם, אחרי שהוא גמר את שלו, נאנח קסטרי. הוא כנראה לא רגיל למסע כזה. אולי נרים אותו מהחול הרותח, הציע דיה. קסטרי הנהן והרים את נורון על גבו. מה אנחנו עושים? יש לך מושג לאן אנחנו צריכים ללכת? לא, נאנחה דיה. היינו צריכים להימנע מהמדבר הזה. קסטרי הסתכל סביבו, מחפש אחרי סימן כלשהו לאיזה נווה מדבר או מאגר מים. סביבם היה רק חול. אנחנו אבודים, אמר קסטרי. דיה התיישבה על החול והתחילה לנופף על פניה עם הכובע שלה. בוא נעצור לנוח, היא אמרה. נאגור כוחות ואז נוכל לקחת את נורון. קסטרי נאנח וחזר להסתכל סביבו. היי, רגע, מה זה? דיה הרימה את ראשה. אתה רואה משהו? נראה לי שאני רואה מישהו שמתקרב אלינו. זו בטח אשליה. אין במדבר הזה אף אחד. לא, אני לא חושב. אם הייתי רואה אשליות, זה היה אשליות של מים, לא של אנשים, אמר קסטרי. ואז הרים את ידו ונופף בה. היי, אתה שם, קרא. אנחנו זקוקים לעזרה. דיה הסתכלה לכיוון שאליו הסתכל קסטרי, ואז נעמדה. אתה צודק, גם אני רואה מישהו, אמרה. לא, זה לא מישהו אחד. הם ראו במרחק מה מהם צללית מתקרבת עליהם. אך ככל שהצללית התקרבה, כך הצורה שלה הפכה לברורה יותר. כעת הם הצליחו לזהות שמדובר בשתי דמויות. היי, בואו בבקשה, הצילו, קראה דיה, ונופפה בכובע שלה באוויר. נשמעה קריאה חלושה מהכיוון של הדמויות, אבל הם לא היו יכולים לזהות מה הן אמרו. אולם הם הצליחו לראות שהדמויות מתקרבות אליהם כעת יותר מהר מאשר מקודם. הם שמו לב אלינו, קראה דיה בחיוך. ניצלנו קסטרי. מים, אמר קסטרי, ונזכר בנער שעל גבו. היי, יש לכם מים? חבר שלנו איבד את ההכרה. כעת הם הצליחו להבין את התשובה שקיבלו. כן, יש לנו, אנחנו מגיעות. קסטרי חייך באושר וחיבק את אחותו. זמן קצר אחר כך, שתי הדמויות היו קרובות אליהם מספיק, כדי שהם יוכלו לראות איך הן נראות. הן היו שתי בנות. אחת הייתה אישה צעירה, והשנייה הייתה נערה, רק מעט מבוגרת יותר מנורון. האישה הייתה רזה וגבוהה, והיה לה שיער חום וארוך. הנערה הצעירה לא הייתה גבוהה כמו חברתה, והיה לה שיער ארוך מאוד בצבע חום,
צבוע עם פסים כחולים ואדומים. שתי הבנות לבשו בגדים ארוכים וחומים שנראו מתאימים למסע מדברי. על עיניהן היו משקפיים מיוחדות להגנה מהחול, ועל ראשיהם כובעים רחבי שוליים. ברגע שהבנות הגיעו עליהם, המבוגרת שלפה מחגורתה מימייה, ניגשה אל נורון בלי לשאול שאלות ושפכה מתוכה מים לתוך פיו. מצבו לא טוב, אמרה בפנים חתומות. מרדית'. כן, אמרה הנערה, אחרי רגע קל של המתנה, והוציאה אף היא מימייה מכיסה. היא הושיטה אותה אל קסטרי ונתנה לו לשתות קצת. האישה לקחה את נורון מעל כתפיו של קסטרי וסחבה אותו במקומו. דיה ניגשה אליה וקדה לה בהודעה. תודה רבה לכן, כמעט נגמרו לנו כל המים, ואין לנו מושג איך לצאת מהמדבר הזה. יש לכם מזל, חייכה הנערה הצעירה. אנחנו יכולות להוביל אתכם ליציאה מהמדבר. יש כפר לא רחוק מכאן, נוכל לנוח בפונדק שלו. תודה רבה, אמרה דיה, ולא יכלה שלא לדמוע מעט. היי, את בסדר? שאלה הנערה בדאגה. מה קרה? מרדית' היא בסך הכל מאושרת שהם ניצלו, אמרה האישה בלי לשנות את הבעת פניה. בואו. היא וקסטרי הלכו בראש, ודיה הלכה מאחוריהם יחד עם הנערה. הנערה הושיטה לה מימייה ונתנה לה לשתות. כעת דיה הצליחה לראות מבעד למשקפיים שלה את העיניים שלה, וראתה שהשבע שלהם הוא כתום בוהק. תודה, מרדית', נכון? אמרה. את יכולה לקרוא לי מרי, רק אן קוראת לי בשם המלא שלי, חייכה הנערה. ואיך קוראים לך? דיה, אמרה דיה. וזה אחי, קסטרי. והשם של הנער הוא נורון. אז תגידי, אן, אמר קסטרי. מה לכל הרוחות אתן עושות באמצע המדבר הזה? האישה המשיכה ללכת בשקט לזמן מה, ולא סובבה אפילו את ראשה. קסטרי חשב שאולי היא לא שמעה אותו, ועמד לשאול אותה שוב, אלא שאז היא התחילה לדבר. כשהיא דיברה, היא דיברה בקול שקט ומונוטוני. קוראים לי אנדרומדה, אל תעז לקרוא לי אן, ואני חושבת שאולי כדאי שנגיע קודם לפונדק ונוכל לענות לכם על כל השאלות. וגם אתם תוכלו לענות על שלנו. חייו של החבר שלך יותר חשובים, אתה לא חושב? במשך כל הזמן הזה היא לא שינתה כלל את טון הדיבור שלה. לא היה צליל של כעס, תוכחה או תסכול. היא פשוט אמרה את הדברים בלי להביע כל רגש.